والإبراهيم حسيني ولا أكبر من الرياح اشربوا الليمون من هالتعب ومن هالرياح بستان كرمل تودا لائم والشكرا ابراهيم شكرا والشكرا ابراهيم بوها بيروت شنو تمسحوا تمشوا مكم خير يلي بقدرة فراسة وفلاسة فرقتها وفعوستا كل من الشمول دم كريمة نكنو وهو مكير عرتي كزي متوك بنين كالي حمودين تقدر متى تقدر وزيرة انت بدك تجي بريت سلمين وكومبينا ولا اشبريخة بتسليخة من كل سراء يعني ما ناخذ بشيم كل عيداه دروزي في عربية من سريفا بمعصفية بيعرفوا عليها يلي جباب فين اللي جباب أدارس رسالة ما ترسل اليوم جباب حمسة مش غير خبطين ولا مسمياكم ويبارك أبراهام بن يعقوب אברהם בן יעקב, ראשי תיבות אבי, אברהם בן יעקב, אבי גזונט, בעבור שכל הקהל הקדוש הזה מברכך, שתמשיך ותצמח, לא רק תצמיח, אלא יחד עם הצמיחה תצמח גם אתה, לפחות עוד 5 סנטימטר, לפי מבוקשך. ותגבר ותאדיר, כי השמיים הם הגבול. מה שאתם רואים היום זו קנה מידה של 1 ל100. בגובה עץ של תמר. ויאדיר ויעלה ויהיה בגובה עץ של תמר. וככה יוכל להדביר גם את החיפושית הזאת, איך קוראים לה? דקרונית הדגל האדומה. שדווקא עכשיו את כל הדברים בארץ. וייתן ותגדילהו מעל גובה התמר, ככתוב צדיק התמר יפרח, כארז בלבנון ישגה, שתולים בבית השם בחצרות אלוקינו יפריחו. אמן. אמן. ואתה יודע למה צריך לאכול תמר כל בוקר? למה? לא יודע למה? אמרתי לך כבר פעם. זקוף כתמר. למה? יש לו את כל אבות המזון. אני יודע, אבל הם לא יודעים. מה עם האימהות? מה יהיה כשאותה חיתקוני תהרוס לנו את כל עצי תמר? מה יהיה? ניסע ללוס אנג'לס ותראה את העצי תמר שם. אמנון ניסע ללוס אנג'לס לאכול ארוחת בוקר. עם עטרה. לאברהם בן יעקב שכל אחד מרחוק ומקרוב מברכך, מחבקך ויאהבך שתדע בריאות וככתוב תהיה, כך תהיה. היות ואנחנו ליד מעגל מיכאל אז נאמר ונברך שתהיה שתול על פלגי מים, תהיה עץ שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן בעיתו, וכל אשר יעשה יצליח.